היי hey, וברוכים הבאים לערוץ הטיפים שלי. אני רוצה היום לדבר על קניות ולתת שתי דוגמאות שימחישו לנו איך הקנייה שלנו בעצם מראה ומשקפת לעולם על מה אנחנו רוצים לקנות ואיך אנחנו רוצים לקנות. משה ודני נפגשים, משה מתגאה במכונית המרצדס החדשה שלו ודני שואל אותו כמה היא עלתה? הוא אומר לו משה 550 אלף שקל. אומר לו דני אה כפי נראה קנית את הדגם הפשוט יותר כי שלי עלה 600 יש בו עוד את השכלולים א', ב', ג', וד'. משה ודני לא צריכים להגיע ממקום למקום. הם צריכים להראות שיש להם מרצדס. וגם ב-600 אלף שקל ולא ב-550. יכול להיות שזה מתאים לעבודה שלהם, יכול להיות שזה מתאים לאופי שלהם, אני בכלל לא נכנס לזה, אני אכנס בסוף למה קורה עם קניות מרצדסים, לדעתי הפרטית. מה קורה איתנו, שקונים יונדאי, מזדה, הונדה. אנחנו מחפשים אוטו שמתאים לאופי שלנו, לגודל המשפחה, צריכת הדלק, עלויות מוסך, ביטוח וכדומה. אנחנו מסתכלים על הפרקטיות ורצים עם זה קדימה ונהנים, כולם נהנים מהמכוניות שלהם, אני בטוח בזה, ולא משנה איזה אוטו יש לכם. בואו ניקח את זה ונשליך את זה על קניית בגדים. יש משפחות שכשיש חתונה, ובקיץ, כמו שאתם יודעים, אולי עכשיו זמן קורונה, לא, אבל בדרך כלל בקיץ יש הרבה חתונות, קונות לכל חתונה בגט חדש. הרי לא ייתכן שיראו אותי פעמיים בשבוע או פעמיים בחודש עם אותם בגדים. זה לא ייתכן, זה פשוט לא הגיוני. ואם יש גם חינה ולפני החתונה, אז יש לנו פה שתי חינות ושתי חתונות, ארבע סטים של בגדים, ‫כפול פשט, חמישה בני משפחה. יש אנשים שהם שבגדים צריכים להשתמש בהם. אז קודם כל, הם יקנו את הבגדים לחתונות האלה, ברמה כזאת שהם יוכלו להשתמש בהם גם אחר כך. זאת אומרת, בגדים שהם לא יום-יום, אבל אפשר להשתמש בהם במסיבות, ‫בימי שיש ומצד שני הם יגידו ככה, יש לי חמישה אירועים שאני צריך להגיע אליהם, ארבעה אירועים שאני צריך להגיע אליהם. בואו נקנה סט וחצי, ועם הצירופים השונים אני אוכל להיראות שונה או שונה כל פעם. כמובן, שאם יש לכם בגדים ישנים בארון, ‫שהם עדיין במצב טוב וכאילו לא השתמשתם בהם הרבה, הם יכולים להיות חלק מהתוספת הזאת. אז קנו לי משהו חדש, מוספים לו בשילובים משהו ישן. בשני המקרים, אף אחד לא יזכור מה לבשתם, כי... את הסרט DVD של החתונה, ‫כוונראה ישימו באיזשהו מקום, את התמונות יפרסמו בפייסבוק ואחרי 48 שעות הם יעלמו שם, אף אחד לא זוכר כלום. במקרה השני, שבו המשפחה הייתה פרקטית, בעצם יש לה בגדים לכל השנה, בגדים חדשים, היא מרגישה עם זה טוב כי היא קנתה משהו חדש, ‫והיא יכולה עם צירופים שונים אה, אה, להופיע בצורה שכיף לה, ‫אם זה בכל אה, אה, אירוע, ‫זו יכולה להיות יום שישי, יום שבת, אה, אירוע משפחתי יום הולדת או כל אירוע אחר. זאת אומרת, גם... קנייה לא אומרת, ש... סליחה, פרקטיות לא אומרת שלא קונים, פרקטיות אומרת שקונים עם שכל. וכמו שאמרתי לכם מקודם, אני אוסיף משהו לגבי מרצדס. אני מכיר הרבה אנשים שנוסעים במרצדס, בלקסוס ובמכוניות יוקרתיות אחרות. יש להם כסף. החבר'ה האלה מרוויחים את הרכב הזה בחודש עבודה, חודשיים עבודה, שלושה חודשי עבודה. אז יכול להיות שלנו זה נראה בזבוז, אבל בשבילם, כאילו, טוב, נו, אז יהיה לי עוד קצת כסף בבנק, מה זה עוזר? זה לא עוזר, אנחנו צריכים גם לחיות. ולכן לסוג האנשים כאלה אני לא פוסל קניית רכב כזה, כי הרכב הזה הוא בסך הכל מאוד נוח לנסוע בו. נסעתי, לא נהגתי, אבל נסעתי. הוא רכב אמין, הוא רכב בטיחותי, הוא שומר על החיים שלנו, בחיים צריכים גם ליהנות. עכשיו אולי מרצה לזה קיצוניות, אבל לפעמים אתם צריכים לקבל החלטה, האם אתם קונים מוצר, או מוצר שהוא עולה יותר, אבל הוא נותן יותר. ואני אומר, תחשבו האם התוספת הזו היא כזו נוראה וכזו קטסטרופלית, שאתם אומרים, צ ק, צ ק, צ ק, זה בזבוז, זה בזבוז, זה אסור מ כשזה במחיר סביר, כשזה קורה פעם בהרבה זמן, קניתם טלוויזיה 50, 5, 65, 75. אתם הרי לא קונים טלוויזיה כל הזמן, אני לא יודע מה גודל הסלון שלכם, אני לא יודע כמה אתם רואים טלוויזיה, אבל להוסיף את עוד עשרה אינצ'ר האלה, זה כפי נראה לא יהיה משהו שהוא בזבוז. אם זה יהיה משהו בזבוז, כפי נראה ממש אין לכם כסף, אל תקנו טלוויזיה. זאת אומרת, תלכו על איזשהו חבל דק שבו אתם אה, בעצם... כן מפרגנים לעצמכם, אבל לא מבזבזים. ונתראה בטיפ הבא.